יצא מכופתרת, יפה שלי. ערב טוב וברוכים הבאים לפרק הסיום של הגל הגדול! בטח מתרגש, פרק אחרון של העונה. בוא נדבר קצת עם דיירי המכינה, נראה לי הם הכי מתרגשים היום. דיירי הגל הגדול, אתם בשידור חי בערוץ 2. נא להתנהג בהתאם. רגע לפני שנגמר את העונה היום, הכנו לכם סיכום מטורף של העונה המטורפת הזאת. אז יאללה, תהנו. שלום אסתי, מה שלומך? אין לי כוח כבר, הגל הגדול, אני מתוסכלת ולחוצה ויש לי אלף דברים לעשות. למה כל יום שאני צריכה לקום ב5 בבוקר לאימון? אני מתעוררת וקופאת מקור בתוך הפוך הזה, אחרי שישבתי איזה שעתיים בלחץ. כן. הכוח הנפשי שלכם, באים לידי ביטוי בכוח. יניב, בוא למצא 2. אתה לא יכול לשאול את הרבה שלך, נכון? טמבל. אני שמח שאתם כאלה חברים טובים, קבוצה. אבל לפחות עכשיו תלמדו שאצלי לא מדברים לכם. כן, זהו, תסתמו את הפה. תגידו תודה לחבר שלכם, ויאללה, תתחילו פרפל. לא, תגיד. אז שעתיים אחרי האימון המשכנו בלו"ז כרגיל, הרצאה. כאילו בהתחלה ממש קיבלתי מההרצאות האלה, כאילו סיימתי כבר בית ספר, לא? אבל לאט לאט הבנתי שלשבת מול מרצה שעה ורבע ולהקשיב, בלי שאתה נבחן אחר כך בבגרות, דווקא יכול להיות מעניין. טוב, חבר'ה, מדינת ישראל בעתיד הקרוב צריכה לבחור מהעתידה הקפיטליסטית לבין העתידה הסוציאליסטית. מחשבות, דעות, כן יאשר. לעניות דעתי הבעיה במדיניות הכלכלית קפיטליסטית היא שאין לנו המון הכלכליים משהו לא מציאות הרבה שיקום בטובה קפיטליסטית ושאותם החשב נראה, הם חייבים שאנחנו נתן את החברה הבת קיימה שלו בעידן המודרני ואני קורא חברתי. המדיניות הסוציאליסטית היא טעויות מהאסון. הסוציאליזם מדכא את יצר החופש של האזרח מול הזכויות הטבעיות שלו. הקפיטליזם מניע את הכוחות הגדולים במשק בצורה הטובה ביותר, שמפתחת את הכלכלה בצורה הטובה ביותר. ברור? לא. אין סיכוי שמכיניסטים מדברים ככה. או שכן? ואז הגיע החלק הכי כיף של היום, החלק המשמעותי במכינה. שאתה מרגיש באמת חשוב בשביל הנערים. התנדבות. אני מתנדב עם נוער בסיכון. כיף לבוא כל פעם ולראות כמה שהם מעריכים את זה. זכית את החיים שלך בשנה כדי לתרום לקהילה. כן, אה? תקשיב, ניב, ההתנהגות שלך בזמן האחרון מדרדרת. פתחו לך עוד תיק במשטרה. אתה מקלל את כולם, רב מכות עם חברים שלך. חלאס, מה זה נותן לך כל השטויות האלה? בוא נעשה הסכם שנעבוד על זה ביחד. אני איתך לאורך כל הדרך. יאללה גם כן אתה בא עם השיחה המפגרת הזאת. בדיוק שנה מעלה ואתה חושב שאתה יודע הכל. כי אתה בא מהמכינה המטומטמת הזאת שלך, זה שאני יותר חכם ממך ולא הלכתי לשרוף. אשכרה לשרוף שנה מהחיים שלי, זה לא אומר שאתה יכול להגיד לי מה לעשות. הבנת? והוא כל כך עצבן אותי, שהרמתי את היד והכתבתי לו סטירה. סתם, נראה לך? זה מה שקרה באמת, אגב.
תרגע. דיברנו על זה 1000 פעם. אתה יודע שזה סתם מיותר. חבל ששוב יעיפו אותך מהמרכז. בוא תשב, תרגע. נצא החוצה, נדבר קצת. תספר לי מה קרה לך בבית ספר. שעצבן אותך, מה? שלום הגל הגדול. שלום מוריס, איך היה לך אחרי ההתנדבות? וואי, הייתי הרוג מהעייפות. וגם הגעתי מאוחר לדירה, וציפיתי שחברי הדירה יכינו איזה ארוחה מפנקת. אז קיוויתי. שלום. מה? למה אתם ישנים? מה אף אחד לא הכין אוכל? יאללה, תדברו, יאללה, קום! מישהו רצה להגיד אף אחד איתך? כן, אין זמן לאכול עכשיו, בואו נשב בערב דירה. טוב, חבר'ה, אז היום נעשה ערב דירה יאללה, נו, אני כבר ערב דירה על זה. כן, יאללה, בואו נבטל אותו. יאללה, חבר'ה, נו, אני עבדת עליו ממש קשה, בואו נעשה אותו כמו שצריך כבר. יושבים עכשיו בערב דירה. טוב, אז שכל אחד יתחיל לספר על האהבה הראשונה שלו. קדימה, ואז, אחרי 3 שעות של דיבורים, תנחש מה קרה. ואז היא נעלמה, ולא ראיתי אותה יותר בחיים. וואי, אני לא מאמין שסיפרתי לכם. בחיים לא סיפרתי את זה לאף אחד. אפילו לא החברים הכי קרובים אליי. לא משנה כמה זה קשה להסתדר. 8 אנשים בדירה אחת. בסופו של דבר, הקשרים החזקים האלה נשארים עד הסוף. האנשים האלה יודעים איך להעיר אותי בבוקר, אם אני אוהב עגבנייה בסלט שלי, ואיך אני נשמע כשאני מזהב במקלחת. כפרה על הדירה שלי. הוא לא אוהב עגבניות. אוף, הגל. הסתכלתי עכשיו בסיכום עונה, על כל מה שעברתי בבית הגל הגדול. ועכשיו לא בא לי לעזוב. אני כבר רואה איך זה יהיה כשניפרד. זהו? נפרדים? בוא נראה אחד את השני יותר כל בוקר. לא נאכל את ארוחות משפחתיות בדירה? בוא נשאר יותר עד 4 בלילה במתחם. לא נעשה עוד קבלות שבת עם הילדים בשכונה? מי ירים עכשיו פרויקטים בקהילה? תגידי, איפה אני עוד אמצא בנות שנלחמות ולסחוב אלונקה? מי יסביר לי בפעם המיליון שנייה לפני שאני נשברת? למה אסור לוותר? תיקח לי את היד, סחוב אותי קדימה איתו. זהו. נראה לי שכן. על החברים, חוויות. והצחוקים והבדיחות. והשיחות נפש הארוכות. משפחה שלנו. יישארו איתנו לכל החיים. טוב אחי, חלאס עם הקיצ'יות, לא מתאים, עוד תגרום לי לבכות בסוף.